אותי לא יפתיעו. אסתר ספקטור, חברתנו בטלוויזיה הקהילתית, מציעה דרכים מעניינות להגנה עצמית. צילום מירי שנר, עריכה יאיר פז. מישהו סיפר לך שאותי לא התפסו לא מוכנה. וביקש שאני אסביר מה זאת אומרת. לא התפסו אותי לא מוכנה. כבר אני די אמיצה, אני לא מפחדת, אבל אני לא טיפשה. אני תמיד הולכת עם משהו בכיס. למשל, אני ישנה עם סכין כזו ליד המיטה. למה? לא יפתיעו אותי. אני גרה לבד ולא יפתיעו אותי. הילדים שלי מזועזעים ממני, אבל אני חושבת שזה נכון לעשות את זה. לא יפתיעו אותי. דבר נוסף שיש לי על יד המיטה זה K300. לא, זה אחר יותר גדול. את זה קניתי עכשיו בגלל ההתקפות עם הסכין שיש. כשלמדתי בווינגייט, אמר לנו המדריך להגנה עצמית, שהיה קצין גבוה בצהל, הוא אומר, לא להיות גיבורים, אבל לדעת להתגונן. הוא אומר, כשאת הולכת ברחוב ועומדת בתחנת אוטובוס חשוכה, צריך שיהיה עלייך משהו כדי להגן. והמשהו הזה הוא אמר, למשל, צרור מפתחות, למי אין צרור מפתחות. אז לוקחים את צרור המפתחות ועושים ממנו אגרופן, כמו בכלא למשל, אגרופן. והולכים ככה, ברחוב. ואכן, עם האגרופן הזה, הייתי צועדת ברחובות לונדון, כשהייתי חוזרת מתיאטרון לבד, ולא נעים, העצים וזה. מה הכוונה שלו? מתקרב אליך מישהו עם כוונות שאת בטוחה שהוא מתכוון אליך בכוונות לא טובות, ישר לתוך העיניים. לעיניים ולברוח, הוא אומר. לא להיות חכמים, לא להיאבק, לא שום דבר. להתקיף ולברוח. או, אם אין לך את זה, לתת ביתה באשכים ולברוח. הוא אומר, לא צריך להיות גיבורים, צריך להימלט. על הרקע הזה, של הידע הזה שהוא לימד אותנו, כשהתחילו הסכינאיות, ואתה לא יודע איפה יהיה סכינאי. מי היה מאמין שברעננה, שבבאר שבע, באר שבע אולי כן, אבל ברעננה, בכפר סבא, במקומות שאתה מוגן בדרך כלל. הלכתי לקנות גז להגנה עצמית, ולא היה. עם ישראל פשט על החנויות. אמרתי לעצמי, מה אמר המדריך? קרה לקחתי כ-300, כ-500 מהבית, וכשאני יורדת למרתף, שם אני חונה שלוש קומות בתוך האדמה, מתחת לאדמה, אתה לא יודע אף פעם את מי אתה תפגוש שם. אולי יש שם שוחר רעתי, אז אני הולכת ככה. בכוונה שאני, הוא יתקרב אליי מישהו, אני מתיזה לו לעיניים, ואני בורחת, לא גיבורה, בורחת. מספיק שהוא יעשה ככה, או היא, שיעשו ככה, ואז אני מנוטרלים. זה היום. יום אחד במשרד, הבן שלי ירון שואל אותי, אמא, איך את מתגוננת? יש לך פלפל? גז פלפל? אמרתי, לא, אין לי, כי אין בחנויות. אז איך את מתגוננת? אז אחת הפקידות אומרת, היא הולכת עם K300. את השתגעת או שאלה אותי עם K300? למה לא? מה ההבדל? שפריץ, שפריץ. אני אביא לך. ולמחרת הוא הביא לי את הדבר הנהדר הזה, ואני הולכת איתו ככה, ואני פותחת וצ'יק. זה חד פעמי. אז אף אחד לא... אני כבר הולכת עם זה מוכן, עם האצבע, עם הבוין בפנים, מכניסה וזהו. עושים ככה, וזה כמו מזרק, זה נזרק, אז צריכים לעשות עיגול, שייכנס לו לעיניים, עולה ולברוח. אבל יש לי משהו ממזמן, מאוד ממזמן. מדרום אמריקה, בזמנו שהייתי צעירה, והסתובבתי שם, הבאתי לי מצ'טה.
מתי נזכרתי במצ'טה הזו? כשהתחילו המהומות באבו דיס וקשה היה ללכת לבית הקברות שם בהר הזיתים, ושם קבורה סבתי, וצריך ללכת כל שנה ככה לנקות את הקבר וזה. נכון שמעיריית ירושלים יש שולחים לך ג'יפים שומרים, אבל זה בסדר, הג'יפים השומרים בסדר. אני לוקחת את זה. שמה לי את זה מתחת למעיל, ואנחנו הולכים ככה. יום אחד, לקחתי קצת צבע כדי לחדש את האותיות של, על המציבה, להכביד עליי. הוצאתי את המצ'טה, שמתי על המציבה השנייה, הורדת המעיל, אני רואה שני הבחורים מסתכלים עליי ככה, אחד שואל, מה זה? אני אומרת לו, לא, זה מצ'טה. מה, לא הייתה בדרום אמריקה? זאת מצ'טה. ומה זה עושה? אמרתי, זה עושה הכל. זה קורת ראשים, זה מקצר דשא, זה חותך נחשים בג'ונגל, זה הכל. כמו שזה נראה רע ומחלות, זה עושה הכל, לא היית רוצה להתקל בזה. ואז הם אומרים לי, תשמעי, גברת, אנחנו מלווים הרבה אנשים פה, אחד כמוך לא ראינו. אז כשאנחנו נצא ליום ספורט או ליום עיון, אנחנו נקרא לך כמאבטחת. אותך לא יפתיעו אף פעם. את צודקת, אותך לא יפתיעו. הנה, זהו. זה הכלי משחית שלי, הכי חכם זה זה. עצרו מבטחות. זהו. זה כל מה שיש לי לספר על בן אדם שהוא מפחד קצת, אבל הוא גם אמיץ ומוצא לעצמו פתרונות. אין גז, גז פלפל, יש כ-300. לא נורא. אותי לא יפתיעו.